בוקר טוב לכולם, כאן עידו ויוסף. אנחנו כאן בשמות בדויים. אנחנו בגבול עם לבנון. יום שלישי, יום רביעי ללחימה, אנחנו פה כבר ארבעה ימים שאנחנו לא ישנים טוב, במתחיל להיות קר ורטוב. אנחנו צריכים כמה קצת ציוד להתחמם בשביל לנהל את הלחימה בצורה יותר טובה, חלפסים, טרמי. קרמי וכפפות טקטיות וקסדות טקטיות ווס טקטי. כל דבר טקטי בגדול אנחנו צריכים. הרבה טקטיקה. צוקולוקים, זה יעזור לאווירה. פיצות, פוקאצ'ות, טבון, להפיית מצות. אנחנו בבעיה קשה של אוכל, אנחנו ביישוב בקיבוץ, ואין לנו אוכל כשר. יש פה דתיים, אז אוכל כשר לדתיים. אוכל כשרות חלל, כשרות בדת, בית יוסף. בית יוסף, הרב מחפוד. בית לוי, בית ינאי, בית הלל. הרב ראם הכהן. בגדול יש גם בעיה במי שיכין את האוכל, אם יש לכם חבר שיודע לבשל, אסף גרנית, קרין גורן, רוספלד, חיים כהן, חיים משה, מני ממטרה, מיכל הקטנה, מיכל הגדולה, מיכל באמצע, מיכל הסבירה, מיכל דלק, מיכל סולר, סולר בגדול, אין הרבה סולר כאן וזה די דחוף, או דברים סולריים, מתנים ניידים, מתנים לא ניידים, מתנים נייחים, מתנים נכים, מתנים שמתנים טסלות, טסלות בגדול, מה לעשות עם מתנים בלי טסלות? כן, חשוב טסלות. ולהרים את האווירה, אנחנו צריכים קצת כלי נגינה. למי שיש גיטרות. לא משהו רציני, דרבוקות אולי. שלא. באמת חלילים, למי שיש. אקורדיון, נבל פה. נבל יד. יצאנו ללחימה חפוזים, ממש כמו יציאת מצרים, ואין לנו תפילין. אני הגעתי עם תפילין רק של יד. ושל ראש, תפילין של יד ימין חסר, תפילין טיפה יותר גדולות, תפילין יותר קטנות, תפילין מוסוואות, תפילי הסוואה, תפילין סולריות, למי ש... תפילין מושחרות, יש לי בתפילין איזה משהו שמבצבט פה, כן, איפה זה? מבצבט פה, רואים את השערות האלה, משהו... מכונת תספורת, מכונת גילוח, ספרים, מכוני יופי, מסאג'יסטים, אחד מהבעיות החשובות ברצינות, שנייה ברצינות, אנחנו צריכים. זה ענייני תקשורת שנוכל לתקשר כל הלוחמים. אייפונים 14 ומעלה. לפחות. וקליטה יותר טובה, צילום יותר טוב. איירפודס. קצת 6 בשחמט, פלאפים. פלייסטיישן, 5. פינג פונג, שולחן סנוקר. אבל כדי, אנחנו צריכים, הפינג פונג, אם הוא יהיה במקום עקום, זה לא יעבוד. אנחנו צריכים איזה משהו שישר פה את השטח, מחבס. אפשר, בגדול יש פה בעיה מאוד חמורה של גשמים וצריך מחסות על שולחן סנוקר ומי שיכול לא נצמי לדירה שנוכל להתחיל לבנות כאן משהו חסר לנו דוד חסר דוד חצות לחימה, נמרים זאבים לא הרקם, החיות זאבים, אותו דבר דודים כל מי שקוראים לו דוד בגדול יכול להגיע ולעזור בגדול וזהו וכל דבר כל משהו שיכול לעזור ולחם פרוס נראה לי זה הכי חשוב חלווה חלפס וזהו מי שצריך יש לנו את הפקס שלנו יש לנו מייל 050-260 לבנון.